סייעתא דשמיא, פה זה יחזקאל אבו זווילי. יחזקאל, תספר לנו עליך קצת. יחזקאל אבו זווילי. אני יחזקאל בן סאלח אבו זווילי, בן גורג'יה. נולדתי בבגדד 1928, יולי, 20 לחודש יולי, ומזל סרטן. אני למדתי בבגדד את המוזיקה, למרות שהכסף היה חסר לי, ושם המוזיקאי אין לו ערך בבגדד, כי זה בושה ולהיות כנר או מוזיקאי, כי זה פרנסה כמו מקבלים נדבות בשביל האנשים. גם להיות נגן קנון או עוד? הכל. אבל האנשים שיש להם, העשירים, ויש להם אמצעים, הם עשו תזמורת והופיעו בלי כסף. אתה מבין? הם לא עבדו בזה בכדי לקבל כסף, לחיות בזה. אז ממה הם התפרנסו? הם התפרנסו מהעבודה שלהם. אבל זה היה לנגן, זה היה הובי של בן אדם. היום יש לך פלאפון, פייסבוק, יש לך טלוויזיה, אתה תחזור אחורה. אדם היה משחק כדורגל, בהגדה כתבו עליו פושע. אתה מבין? היה משחק קלפים. כן. היה משחק בקובייה. העולם השתני, לקח פנים אחרות, ואני, אח שלי אבי עוד היה עם חבר'ה עם רמה טובה, והוא התרגש, אבי עוד, ואני השתגעתי. אמרתי לו, תביא לי את העוד, אני רוצה לנגן, תן לי כל שיעור שתיקח אותו. באיזה גיל זה היה? אני הייתי בגיל 13. 13. אבל אני בגיל 13, מגיל 9 עבדתי בשוק. וואלה, פסוק לבגדד? כן, כי אבא שלי איבד את מאור עיניו, והוא שוחר היה בשטחים, וישב בבית, ואני לא היה לי למי להגיד לו, תן לי פילס לקנות סוכריה. כן. והיו שני אחים שלי גדולים, אחד בגיל 16 ואחד בגיל 18, הם עבדו והם טיפלו בבית. גם אמא שלי הייתה אחד החכמות בנשים, הייתה יודעת לעשות חור בפיירוז, ואז הפיירוז היה יקר, היו שמים את הפיירוז. פיירוז זה אבן, כן? אנשים לא יודעים. אבן, כן. לא הזמרת. שמים את זה בנזם זהב, או שמים את זה באוזן. פלאוזן. כן. היא הייתה מומחית, כי היא למדה את זה מאבא שלה. אז היא עבדה יום ולילה בכדי לקלוט לנו 6 אש תנור, בכדי שנקום בבוקר נאכל, כי אבא שלי אין לו עבודה. עליה השלום. כן, זה באמת, אני אישה גדולה. אמרתי לה, אמא, את לא מברזל, את מפלדה. באמת. אני כתבתי עליה כמה שירים, ואבא שלי מסכן, לא היה לו ברירה, ישב בבית, ואני אחר כך התחלתי, יום אחד נכנסתי בשכונה שאני מוכר. איזה שכונה? בשכונה שלי. איך קוראים לשכונה? רחוב שרע פרג' אללה קראו לו. שרע פרג' אללה. פרג' אללה. פרג' אללה. כן. פרג' אללה. כן. וראיתי מישהו יש לו עוד תלוי. אמרתי לו, תמכור? אמר כן. כמה? אמר לי 1.25 דינר. אמרתי לו, אבל אתה תתן לי 5 שיעורים? אמר לו כן. אני הלכתי, מכרתי כל מה שהיה לי בארגז, וקניתי את העוד. איך היה העוד? הוא טוב? היה עוד טוב, כן. באתי הביתה, אמא שלי אמרה לאחים שלי הגדולים, אל תדברי איתו, אין דבר שישב בבית יותר טוב מה שיסתובב
ברחובות. ויעשה שטויות. כן, יעשה שטויות. כן. ואני התחלתי לשבת בבית לנגן, קיבלתי שיעור, הוא נתן לי, אני זוכר. איך קראו לבן אדם הזה? אתה זוכר? אני לא זוכר. הוא היה מוסלמי? לא, יהודי. יהודי? יהודי טהור. כן. חשיר. כן. משפחת מסליח היה. מסליח. זה כן. משפחה של רבנים. כן, לא, באמת, הוא היה, היו אנשים, תשמע, אנשים היו לא רבנים, אנשים פחדו מאלוהים, הלכו כל שבת לבית כנסת, אנשים לא רימו, עזרו אחד לשני, זה לא כמו היום. גם היום, תשמע. יש גם היום צדיקים היום, אבל יש הרבה... אדוני, בערבית יש פתגם, הוא אומר, לא חוליית חורבת. מה זה? אם נכלה העולם מאנשים טובים, אלוהים שורף את העולם. כן. חזק וברוך. כן, רגע, כן. אני אעצור את הסרטון הראשון פה ואני אמשיך את השני. תשמע. רגע, שנייה.